שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו זמינים לצפייה כמו שאתם יודעים, בשלל במות, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו, לצפות, לא פחות חשוב מכך, לשתף את הבשורה. היום יש לנו כאן איתנו באולפן, אורח חשוב, שלום שי קלח. שלום שלום. אתה רב סרן במילואים, טייס קרב ומייסד של תנועה חדשה, שהוקמה כדי לתת מענה לשיח המורעל שיפף אותנו ערב המלחמה, תנועת נצח ישראל. עוד מעט אנחנו נתכנס לשיחה איתך, ענת העורכת קצבה לנו לא פחות מ-20 דקות לשתי שיחות, ואנחנו ננצל מהם את המיטב. אבל קודם שי, כמה מילים לנותן נחסות. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? אלה למושהדים מן גזה ומן כל אנחי البلد. תערפו היל קנה اسمها טוב. טוב بالعبري جيد. In 1967 into the Gaza Strip there were about 20-25 mosques in the whole strip. Today there are a good several hundred. I asked myself where was I when this one was murdered and that one was murdered? Where was I? I don't want flowers in the gun barrel. I want flames and sparks. Soldiers were more afraid that they will arrive at a court of law on trial than to protect their own lives. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. שי, אתה הקמת תנועה שהתפקיד שלה, כמו שאמרנו קודם, היא לתת מענה יותר יהודי, ציוני, אנושי, לשיח המורעל שהשמאל קפה עלינו בימים שלפני המלחמה. ואני רוצה לשאול אותך, מנקודת המבט הייחודית הזו, האם אתה מזהה שינוי אמיתי? בוא נתחיל מהרטוריקה הלאומית הכללית, נשים רגע את השמאל בצד, מאז שהתחילה המלחמה. יש שינוי מהותי כללי, הוא חל בעיקר בקרב המרכז, וגם מי שנטע, אגב, יותר לצד השמאלי של המפה הפוליטית, אבל אפשר לומר שראשי המחאה או מארגני המחאה, אם אחרי טבח כזה לא חל שינוי, רואים את זה בקמפיין של ההסתה שהחל לפני שבוע, כנגד הממשלה הבוזזת והמשתמטת וכו', וזה רק הולך ומחריב, ועכשיו קריאות מפורשות, להדיח ראש ממשלה מכהן, וממילא את הציבור שבחר בו להדיח במהרה, אם טבח כזה לא הכיל שינוי בלבבות, אז מה כבר יכול להכיל שינוי? ולכן אני חושב שהדבר העיקרי והמרכזי שצריך לעשות, עם ישראל היום רוצה שיח חדש, רוצה שיח של אחדות. שיח של אחדות לא כקלישאה, אלא שיח של אחדות שבאמת מבין שאחרי שבת שמחת תורה חל שינוי באטמוספירה של החברה הישראלית, וממילא כל אלה שמדברים היום על פירוד, אתמול אלוף נמרוד שפר פרסם נאום מזעזע, החברה תוקיע מתוכם את האנשים האלה באופן טבעי, באופן ממילאי. אז בואו נעשה את מה שאנחנו כאן בערוץ טוב, עושים הכי טוב, יותר מכל מקום אחר, ונעמיק רגע לעומק הרעיוני שבבסיס המחלוקת הזו, עם אנשים כמו נמרוד שפר, עם אנשים כמו נועם לניר, שעוד מעט אנחנו נצפה בסרטון קצר שלו. מה שאני מזהה, בעצם זיהיתי את זה גם לפני המלחמה, אבל עכשיו מזהים את זה יותר חזק, זה שיש כאן מנקודת המבט של האנשים הללו אירוע זהותי. כלומר, הם חיים בתפיסה שהסמכות שלהם למשול, לקבוע מדיניות, ליישם אותה, להיות השומר סף, שומר בשאר, תקרא לזה שאתה רוצה, היא מתת שמיים, וכל מי שלא שייך לקבוצת הזהות שלהם, לא משנה מה תוצאות הבחירות, לא מחזיק בלגיטימציה לדבר הזה. עכשיו, אם לפני המלחמה היה קשב מצד המרכז המתנדנד לאנשים הללו, בגלל שהם החליטו באמצעי התקשורת, הטעות הכל כך חמורה שהם עשו, כל כך מדממת שהם עשו, גורמת ל... קטיעת הקשב הזה. השאלה שאני רוצה לשאול אותך, איך אנחנו, מתוך תמונת הראי הערכית של האנשים האלה, שמכבדים את האנשים שחושבים אחרת מאיתנו, אבל לא מסכימים איתם, יכולים לרתום לעגלה שלנו את המרכז המתנדנד שגידל ספקנות בריאה למה שאומרים לו מכיוון אחים לנשק? תראה, קודם כל היטבת להגדיר, זאת אומרת, ואני לא רוצה לחזור לאותה מחלוקת, כי אסור להחזיר את השיח הזה. את אפשר לומר, את אותה קבוצת כוח שהיא מאופיינת על ידי אליטה, שאני לא רוצה לחזור על כל הדברים שאמרנו ערב המלחמה, את זה עם ישראל לא יתיר להם יותר לעשות. זאת אומרת, אתה לא תראה היום אף אדם יוצא לרחוב ואומר, לא יהיה צבא לנתניהו ב-9 לדצמבר. אתה לא תראה דבר כזה. זה לא יקרה. זאת אומרת, הדבר המרכזי בזה שר, המחאה תצבור תאוצה או תלך לכיוון פרקטי קצת שונה. אנחנו צריכים, באשר לשאלתך, לשמור על בגרות ראויה ונכונה. אני שוב אומר, מי שישרוף את המדינה, אנחנו נדע לתת לו מענה עולם, אבל לא בזה צריך להיות עיקר המיקוד שלנו ועיקר העשייה שלנו, אלא כמו שאתה אומר טוב, עם ישראל עובר היום תהליך של בירור זהות מחדש. אנחנו רואים את זה באלפי סיפורים, גם אגב קשור לקיום מצוות, הנחת תפילין וציצית, אבל היום מי שדיבר בעבר על רילוקיישן, או על להוציא את הלאום היהודי מתעודת הזהות, הוא לא מדבר כך היום.
ואנחנו צריכים לתת מענה בוגר לחיפוש הזה, לבירור שעם ישראל נמצא, הוא רוצה להתעלות אל הקומה הבאה שלו. כך לדוגמה את סוגיית האחדות. עכשיו מה שמאחד אותנו זה חרב החמאס, המונחת על צווארנו. אנחנו צריכים ליצור, באמת, להבנות, ליצור חזון, שנאמר, באין חזון, ייפרה עם. חזון שהוא זה שיאחד אותנו. זאת אומרת, שתהיה אחדות כתוצאה מייעוד, מהגדרת מטרות משותפת. תן לך עוד דוגמה. תמיד דובר בציונות על המקלט הבטוח. המקלט הבטוח זו הפעם הראשונה מאז קום מדינת ישראל שהוא לא עמד. לא רק במובן שלא הגן על אנשים, אלא במובן שאנשים נשחטו כצאן לטבח. איך אורי גרינברג כתב? ברחובות הנהר. מיליון יהודים בשואה. מיליון יהודים אפלו חרב אחת. הסך דעת של כבש לפני שנשחט. כך הובלנו כצאן לטבח. זאת אומרת, השאלה אם אנחנו עכשיו נפרק את קונספציית אוסלו, ומתוך כך תצמח תודעת הממד הלאומי החדש. לא, אלא יש פה משהו הרבה הרבה יותר עמוק, שהוא קשור לתכלית שלנו, הוא קשור לייעוד שלנו. בזה, שם היום עם ישראל נמצא. אז בוא נדבר על תכלית, ובוא נדבר על ייעוד, ובוא נדבר על חזון, שלוש מילים שהזכרת בתשובה הזו שלך, ואני אשאל אותך שאלה שהיא קצת קשה. יש מספר הדעות לגבי מה צריך להיות בעזה אחרי המלחמה, הוא כמספר היהודים, פלוס 50%, כן? כל אחד מחזיק בדעה וחצי בממוצע לגבי התשובה לשאלה הזו. אבל כשאתה מדבר על חזון וייעוד, אני רוצה לשאול אותך, האם אתה יכול לחשוב במבט היסטורי על מקומות שבהם העם היהודי או חלקים מהעם היהודי היו בדילמה דומה לזו שאנחנו חווים כרגע, והצביעו על חזון והביאו ניצחון היסטורי, גאולה, הצלחה בקנה מידה לאומי, גם אם היא לא דומה בדיוק לחזון שהוצב מראש? תראה, עם ישראל הוא עם חולם, הוא עם חוזה, אנחנו אומרים כל יום בתפילה שלוש פעמים, ותחזנה עינינו בשובך לציון. הרב יונתן אייבשיץ שואל, למה לא כתוב ותסתכלנה או ותראינה עינינו? הוא מסביר, אם אתה חוזה, יודע לראות, אתה באמת תראה בשיבת ציון. אם אתה לא חוזה, אתה לא רואה. כל המפעל הציוני, הרי ניסו לעלות מתקופת האמוראים, אחר כך תקופת הראשונים, הרמב״ם, על יד בעלי התוספות, לאורך כל הדרך, רבי יוסף קארו, בעלי תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגר"א. אבל אתה לא מדבר על תחזן, אתה רגע, אני רק רוצה לומר לך כך, החזון שאתה שאלת, הוא צריך להיות מותם, אתה יודע, בעולם הטיסה, כשאתה חוזר להדריך בבית ספר לטיסה, אתה מלמד, כשאתה טס עם חניך, אם הוא ממריא בטיסה הראשונה, הוא לא יודע להמריא, ואם הוא ממריא הוא מתרסק. הפער בינך לבין החניך הוא אינסופי. הסגולה או הגדולה של המדריך זה לגרום לחניך להבין שיש קומה מאתגרת שאליה הוא צריך לשאוף. כך גם החזון. זאת אומרת, הרצל, כשטבע את הציונות המעשית, היו מבשרי ציונות לפני, לא נחזור על מבשרי הציונות, שהם רבים, אבל הרצל למעשה התבע חזון מדיני, גם הרצל כולם חשבו שהוא משוגע. עד שנורדה אמר לו, שמע, אתה באמת משוגע, אבל אני רוצה להיות משוגע יחד איתך. כך נולד המפעל הציוני המעשי. אנחנו היום, אתה שואל כלפי עזה. כל מה שנאמר היום כלפי עזה בעיניי, הוא, זאת אומרת, אלו אמירות שהן שייכות לעולם הישן. אתה לא באמת יודע מה קורה ביחסי ישראל ארצות הברית, אתה לא על שולחן הניתוחים, אתה לא בישיבות הקבינט, אלא מה? החזון צריך להיות גזור מן האוטופיה, אבל האוטופיה הזאת צריכה להיות, כשאתה מעמיד חזון, היא צריכה להיגזר מהאוטופיה, אבל היא צריכה להיות מונגשת וממומשת בצורה כזאת שהיא ריאלית ומאתגרת, כמו בעולם הטיסה. אמרת שני דברים סותרים, אני רוצה להתכנס לראשון שהם אלגוריה שאמרת, שמדריך טיסה צריך להבהיר לחניך שיש קומה שהוא צריך לטפס אליה, האמירה הזו היא מדהימה, כי נקודת המוצא היא שהחניך בשלב הזה, בתחילת הדרך, אפילו לא מודע לקיומה של הקומה. כלומר, האתגר הראשוני הוא לעם ישראל בעת הזאת ולחניך בקורס טייס, צא מאזור נחות שלך, תכיר בזה שהמהלך הדברים הוא לא כפי שאתה צפית אותו, אלא שאתה צפוי לאתגרים שהם מסדר גודל ומסוג אחר לחלוטין שלהם אתה ציפית. עכשיו, זה כל כך רלוונטי לשיח שלנו, כי אנחנו מתקשים לנער את המנהיגים שלנו שמדברים בשמנו מאזור הנחות שלהם, מיוצר המילים הקיים, מהיכרות בלגיטימיות או בקיום הבלתי ניתן לערעור של השחקנים הקיימים, כן רשות פלסטינית, לא אבו מאזן, ולבוא ולגרום גם לציבור כולו וגם למנהיגים שלו להגיד, יש פה קומה חדשה לגמרי, תציירו לכם עולם של אחרי המלחמה על דף חלק עם שחקנים חדשים, איך מחלקים אותם פה את החניך? זה באמת קשור לשאלת הקומה הבאה או הזהות עליה דיברנו בתחילת הרעיון. תן לך דוגמה, בנט עכשיו חוזר, אני הולך לפתור את סוגיית הזה, כן, איך תפתור את סוגיית הזה? כמו שהוא פתר את הקורונה. הוא שחקן כמו שהוא פתר את הקורונה, כמו שהוא הכניס פועלים מעזה לארץ ישראל, אלא
אני מספר לך עכשיו סיפור ישראלי חדש. אני דור תשיעי בארץ, נכד לרב שמואל הלר, זצ"ל היה רבה של צפת 50 שנה, היה, תלמידיו הקימו את ראש פינה. גדלתי בקיבוץ כל חיי. שירתתי, עד היום משרת במילואים בחיל האוויר, שירתתי כעשור כטייס מבצעי פעיל, ועד היום במילואים. למדתי 12 שנים בישיבה. יש לכל צד בחברה את הזכות ואת היכולת ללמוד מכל איכות של הצד השני. החברה שנמצאת בבני ברק, כמשל, היא חברה ששומרת על הזהות, אני קורא לה הזהות המשמרת. זאת אומרת, מה הם עושים? מה שהגרא ורבי עקיבא עשו לפני 250 שנה. מה החברה בתל אביב עושה? היא חובה זהות מתפרצת. היא חיה את העתיד. אנחנו צריכים לחיות זהות מתכללת. הזהות המתכללת הזאת היא קשורה להסכמה רחבה שעם ישראל צריך לייצר. תן לך דוגמה, אני נעמתי לפני שבועיים בכנס ההתיישבות בעזה. שואל דניאל וייס. ובאתי ותיארתי להם איך כילד שגדל בקיבוץ גינוסר, שלא ידע מה זה בית מדרש, הייתי משכשך רגליי בשפתה, בחוף ימה המערבי של הכנרת, מנגן בגיטרה ומביט אל עבר רמת הגולן, ורואה את נחל סמך ואת נחל דליות ואת היהודיה, ומרים ראשי ורואה את החרמון ואת אביטל ואת הבנטל, שיפון יוסיפון, יוצא לים מביט דרומה, רואה את שפך הירמוך. תיארתי לך כרגע אהבת ישראל של ילד שלא גדל בבית המדרש. כן. והעם תמיד היה עם הגולן, ולעולם לא תמצא היום יהודי אחד שירצה לוותר על רמת הגולן, אולי מתי מעט. אבל ההתיישבות בעזה היא צריכה להיות התיישבות כוללת, שיש בה הסכמה, שעם ישראל מאוהב בעזה. תקים את נעמי שמר לתחייה, שתכתוב שירים על פתחת רפיח או על נחל הבשור. זאת אומרת, עוד חצי משפט ברשותך. היום כל המציאות הציבורית הפוליטית הולכת להשתנות. המלחמה הזאת זו דוגמה מצוינת. מה היה לפני עשור בצוק איתן? הדין הבינלאומי היה שונה? כוחו של צהל היה שונה? מה הביא לכך שהיום אנחנו נלחמים מלחמה שלא הייתה כמותה מאז מלחמת יום הכיפורים, ומביאים את רגשות הנקמה לידי ביטוי, והולכים לנצח ניצחון מוחץ. מה השתנה? יש הסכמה של האומה לצאת למלחמה. ברגע שיש הסכמה רחבה, אז אפשר ליצור מהלכים נכונים. ולשם עם ישראל צריך לחתור. אתה שואל אותי מה יהיה, הפתרונות, זה מציע ככה, זה מציע ככה, לא. אז זהו, זאת הנקודה, בוא נדקור את סוגיית ההסכמה. אתה צודק, יש הסכמה על רמת הגולן, ואתה צודק, יש הסכמה על עצם היציאה למלחמה. הבעיה היא חוסר ההסכמה על מה קורה ביום שאחרי, וזאת שאלת החזון שדיברנו עליה, ובין חזון ייפרה העם. וזה לא מחלוקת. אנחנו לא עומדים כאן ורבים על השאלה האם יהיה או לא יהיה גוש קטיף, האם יהיה או לא יהיה רשות פלסטינית, או מה שלא יהיה. אנחנו, כל אחד מחוץ לחוג שלו, כן, אנחנו בימין יכולים לדבר, סליחה שאני אומר, לפנטז חופשי על קימומו של גוש קטיף, ובשמאל ידברו על רשות פלסטינית חדשה מחודשת, אני לא יודע מה יגידו שם. אנחנו יכולים להמשיך לדבר על הדבר הזה, בסוף אין כאן בירור, ואתה יודע מה, זה בירור שהוא מאוד מאוד אקוטי, אבל הוא גם זהותי, כלומר, זו תשובה לשאלה מה יהיה בעזה, אבל זו גם תשובה לשאלה מה יהיה איתנו, מה החזון המדיני שלנו, מה האמת המדינית לאומית של העם היהודי, והשיח הזה לא מתנהל, הוא לא באמת מתברר בתוך החברה הישראלית. הוא עומד להתנהל. תראה, אני מתחילת המלחמה שעתקתי, ולא בכדי. אני חושב שעם ישראל היום מצוי. שעות מלחמה, מלחמות ישראל, זה עיתות של באמת רוממות רוח, אבל יש פה חרדת דין. תבין, אני כשטסתי כטייס מבצעי כעשור, אמא שלי לא ישנה בלילה. קל וחומר, האמאות הגיבורות עכשיו, שבאמת ישנות בחרדה, אולי יבוא מישהו וידפוק בדלת בלילה. זה זמן שלא צריך לעסוק בפוליטיקה הקטנה הזו. זה זמן שצריך להתכנס, לחשוב, להיוועץ, לכתוב, ולאט לאט להפיק את אותם ניצנים. למשל, כלפי עזה למשל, אני חושב שיש פה עוד דוגמה, זאת אומרת, אם אנחנו באמת נתיישב בעזה בלי הסכמה רחבה, עוד עשור תהיינה מחאה נוספת בקפלן. אפשר להתמודד איתה. השאלה אם היית רוצה להגיע אליה מראש. אני לא הייתי רוצה להגיע לשם, לא כי אני מפחד מלהתמודד, אלא כי אני חושב שכך יותר נכון מבחינת יצירת ההסכמה הרחבה באומה. ישבתי עם תורם שבוע שעבר, שאל אותי, שי, איך בונים את בית המקדש? אתה גם רוצה לבנות בית המקדש, נכון? אמרתי לו, תדע לך, בית המקדש ייבנה ביום שתהיינה מחאות בקפלן שרוצים לבנות את בית המקדש, שנאמר, בלבבי משכן אבנה. אוקיי, זו נקודה קריטית, ואיתה אנחנו נסיים את השיחה הזו כהכנה לשיחה שאנחנו נעשה ממש עוד כמה דקות כאן באולפן. פשוט אתה יודע איך זה, יוטיוב כופה עלינו לפעמים לקטוע את המנות שאנחנו מגישים לכם הצופים למנות באורך מסוים. אז תראו, צופות וצופים יקרים, תודה לכם שהייתם איתנו, תודה גם לך שייקה לך שהיית איתנו בדקות האלה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים באופן כללי, וגם יד
אחרי שאנחנו סיימנו לעוד הרעיון הזה, אנחנו נעלה רעיון נוסף, המשך לשיחה עם שי קהלך, יעופו קצת יותר ניצוצות מאשר השיחה שקיימנו עכשיו. בינתיים ועד הפעם הבאה, נגיד לכם צופות וצופים יקרים, תודה שהייתם איתנו, ואל תשכחו לצפות וגם לשתף בתכנים הללו ובתכנים נוספים. תודה שהייתם איתנו עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.